אני רוצה להסביר לכם על צביעה וציפוי קרמיקה בחלל של החדר אמבטיה. זה נראה נורא כחול עם כל מיני גוונים של שונים, וזה נראה מיושן, והרבה אומרים לי איך אפשר לצפות חלל של קרמיקה, האם זה הגיוני, האם זה ניתן. בוודאי שניתן, אני עושה המון המון עבודות כאלה מחלל מיושן, עריכים חרסינה שהם זוועתים, אני הופך אותם ללבן מבריק. זה אומר לאחר הציפוי, לאחר החיפוי, כמו שעשיתי פה באמבטיה, שימו לב, אחרי החיפוי זה ייראה באמת חדש, ואתם תחסכו אלפי אלפי שקלים. כי לבוא ולפרק פה את כל הקרמיקה ולבוא לפרק פה את כל הבלגן פה, זה לא משחק זול, זה יעלה לכם מיליונים. זה אומר לפרק את האינסטלציה, את הקרמיקה, את האמבטיה, את הארונות וכו' וכו'. ופה ציפוי של חלל כזה זה בסביבות 2,000 שקל. ואילולא הייתם הולכים לפרק פה את החרסינות וכו', אז הייתם נכנסים להוצאה אסטרונומית של מיליוני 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 שקלים. זה אומר באמת לקחת משכנתא או איזה הלוואה כדי לעשות רמונט, שיפוץ לחלל כזה בקרמיקה באמבטיה. לכן הפתרון הוא באמת פתרון נס רפואי, נס עולמי, שהיום באמת אפשר לבוא ולקחת חרסינה מיושנים ובאמת לשדרג אותם ללא פירוק, ללא שבירות, לחרסינה חדשה, לבנה, נקייה, יפה. אני חושב שזה מצווה אפילו, נס, שיש אנשים כאלה כמוני, ואני לא יודע אם יש עוד כמה, מתאר לעצמי, שיכולים לשדרג את החלל הזה במהירות של יום עבודה, כאילו כמה שעות עבודה, להפוך אותו לחלל חדש, מחלל שבור ומיושן של שנות ה-80, להפוך אותו לחלל חדש, זה פשוט נס, כי לבוא ולשבור פה את כל העסק פה, זה טירוף, זה טירוף. למה זה טירוף? כי זה צנרת, זה רצפה מאוד ישנה, זה הכל פה שחול, שבור. לבוא לפרק פה הכל, זה הוצאה בלתי מוסברת. זה יכול להיגמר ב-20,000, זה יכול להיגמר ב-50,000, זה יכול להיגמר ב-100,000, ב-30,000, וגם ב-500,000 שקל. אי אפשר לדעת, כי כשמתחילים לשבור, לא יודעים לאן נכנסים. לכן, מאוד חשוב להבין, לפני שאתם מחליטים לעשות שיפוץ בבית, לפני שאתם מחליטים להיכנס ולהתעסק עם כל החלל הזה של שבירה של כל חלל הקרמיקה, תחשבו פעמיים שיש ניסים בישראל, יש ניסים בעולם שיכולים להציל אתכם הוצאות ועלויות כל כך קשות שיהרסו לכם את החיים. לכן אני פה כמו משיח, נשלחתי בידי אלוהים להציל אתכם, להציל אתכם שלא תיכנסו להוצאות מיותרות, שתסיימו את כל הסיפור הזה ב-2,000 שקלים ולא ב-20,000 שקלים ולא ב-50,000 שקלים ולא ב-200,000 שקלים. אני חושב שבן אדם כמוני הוא לא רק אפקט תעשייתי למיגור העוני במדינת ישראל, הוא גם אפקט למיגור האנשים שיבואו ויעשו לכם את הבית ויגרפו מכם עוד תועפות, ואני פשוט מציל אתכם. ומציל אתכם ממשבר כלכלי קשה. אני מציל אתכם מנפילה של החיים למבוי סתום,
התנגדו לשואה, אפילו נקרא לזה, אולי אני מגזים, אבל אני לא חושב שאני מגזים, לשואה שאתם פשוט תרדו למצולות של דיכאונות נפשיים קשים מאוד, גם פיזיים, גם נפשיים וגם כלכליים. ואני פה כמלאך שבא להציל אותך, כן, כן, להציל אותך. אולי חלק מכם רואים אותי וצוחקים, תמשיכו לצחוק, לסיכום אתם תזמינו אותי ויציל אתכם מ מ מ מ מ מהוצאות מיותרות, ואתם פשוט מאוד תעריכו מאוד. לכן זו ההזדמנות שלכם, זה הזמן לבחור בי כבן אדם שיציל אתכם בחמש, שש שעות, או יהפוך לכם את כל החלל הזה לחלל חדש, בעלות מצחיקה. אפילו אופניים חשמליות עולות יותר יקר. או לבחור בדרך הקשה, בדרך הנוראה של שבירה והחלפה של כל הערכים, להתמוטטות פיזית וכלכלית. ואני חושב שכל בן אדם חכם, אני חושב שכל בן אדם עם היגיון, בטח שיבחר בדרך הראשונה שיצאתי לכם, של ציפוי וחיפוי של קרמיקה בחמש שעות, ב-2,000 שקלים, ובטח לא בדרך השנייה של שבועיים, שלוש עבודה או חודש עבודה, והוצאות אסטרונומיים של אלפי שקלים. אני מקווה שאתם מעריכים ומודעים למה שיש לכם פה, אדם שיכול לפתור לכם את הבעיה. ואני בטוח שהבחירה שלכם תהיה בחירה נכונה. לא דווקא אני מדבר על עצמי שתבחרו בי, כן? חלילה. אני מדבר להחלטה שלכם. זאת אומרת, אתם לא חייבים לבחור אותי שיצא לכם תאמבט, אתם יכולים לעשות את זה גם לבד בבית. אתם יכולים לקנות חומרים לבד ולעשות את זה לבד. אתם יכולים להביא בעל מקצוע אחר שיעשה לכם. אבל אני מדבר על החלטה. לחדש את החלל הזה, לשפץ את החלל הזה, בלי בעלי מקצוע מיותרים והוצאות מיותרות. שתיכנסו למינוסים וחובות קשים מאוד. אז תודה שצפיתם, עכשיו אתם תסתכלו את סיום העבודה שלי, זה לפני, ותכף אתם תראו אחרי סיום העבודה. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, מההסבר שלי, ובהצלחה לכולם. תודה. טוב, זה הצביעת הקרמיקה אחרי שסיימתי. היה, אתם זוכרים, צבע מזעזע, כחול, כהה, תראו איזה יופי, כולל האמבטיה, תראו את הערכי קרמיקה, פשוט מהמם, עוצר נשימה, כמו חדש, אין מילים, כמו חדש, הסבוניות צבועות, הכל פשוט צבוע, לבן, מבריק, יפה, חדש, אין מילים, יפה יפה, כמו חדש. אתם זוכרים שאמרתי לכם שזה ייראה חדש? לא צריך לשבור, לא צריך להרוש. סבוניות, צבועות, השייש, צבוע, אוי, קצת דביק, מוגים, עדיין דביק, צריך לתת לזה להתייבש טוב. אמבטיה צבועה, מהמם, סבוניות, הכל כמו חדש, פשוט כמו חדש, אחלה. שמח שראיתם, נהניתם וצפיתם בסרטון שלי.
תודה רבה, להתראות.